זאת התורה אדם כי ימות באוהל. מה זה זאת התורה אדם כי ימות באוהל? מה? תורה צריך למות בשבילה? וחי בהם ולא שימות בהם, למדו חזן. אלא מה זה מת? בשעה שהוא עוסק בתורה כל העולם מבחינתו מת. הוא לא רואה כלום חוץ מהתורה. בשעה שהוא עוסק בתפילה, כל העולם מת. הוא כל כולו תפילה עכשיו. הדברים נהיים חלק מהמציאות שלו. זה לא אני והדבר הזה. לא, זה אני הדבר הזה. אני זה זה. אני תורה. הבן תורה נקרא בן תורה שהוא נהיה חלק מהתורה. הוא כל כולו, ספר בן תורה, הגמרא מגדירה אותו כיותר מספר תורה, כמו שאמרנו כמה וכמה פעמים את הגמרא שאומרת, אני בבלה את טיפשי. הבבלים הם טיפשים, למה? שהם קיימים לפני ספר תורה, אבל תלמיד חכם הם לא קמים מפניו. זה ספר תורה מהלך, הוא בעצמו ספר תורה. כי אם לא, אז זה בגדר חמור נושא ספרים, התורה נמצאת עליו. אז זה חמור, לא, הוא תורה. הוא תורה. ההליכות שלו, ההנהגות שלו, התזוזות שלו, המחשבות שלו, הדיבורים שלו, השינה שלו, הקימה שלו, האכילה שלו, הכל, הכל, הכל זה בגדר של תורה. אתה מסתכל עליו, אתה רואה שולחן ערוך, איך הגמרא אומרת? מעשה רב. מעשה רב זה יותר מההלכה. מסתכל על רב והוא עושה, זה מעשה רב. אני ראיתי את הרב עובדיה עושה ככה. זה מעשה רב. נו, ואז מה? זה ספר תורה. אתה רואה אותו, אתה רואה הלכות, שזה גדול שימושה יותר מלימודה, הוא רואה את איך הוא מתנהג. הוא רואה את הרב איך נראה, איך הוא מתנהג במצב פלוני, איקס, וואי, זד. אחד מהתלמידים, שהיה באמת אחד מתוסבך על כל המוח שלו. אני ברוך השם מלך מעולל בתסבכות. אני משובח בכל מיני מסובכים. במשך כל החיים שלי הייתי עם כל המשוגעים. אז הוא פגש אותי והוא אומר לי, הרב, אני רוצה להגיד לך משהו. אמרתי לו, מה? אומר לי, שאלתי את עצמי, איך אני מצליח לעמוד במצבים כאלה ואחרים, ואני לא, אני הייתי בן אדם אחר לגמרי, אני הייתי משוגע. אומר לי, הגעתי למסקנה אחת, זה לא מהלימוד. אומר לי, זה בגלל שהייתי לידך הרבה, וכל הזמן שאני זה, אני נזכר בך. אז זה מה שעשה לי את זה. זאת אומרת, באמת, יכול להיות ליד בן אדם, זה מאוד משפיע. מאוד מאוד משפיע יותר, איך אומרים, מראה אחד יותר טוב מאלף מילים. לפעמים אתה רואה איזה בן תורה ואתה מתלהב, אנשים לא מבינים מה זה קידוש השם. אדם בא מהצד, רואה אותך, אומר, זה יכול להפוך אותו. איך הוא מתנהג? בואי נה, לא מאמין. מה זה? מה, ממה הוא עשוי בן אדם הזה? איך הוא מתנהג ככה? למה אני לא יכול להיות כזה? זה באמת העניין שהאדם עצמו צריך להפך להיות חתיכת תורה, חתיכת תפילה. אני הופך להיות, הפכת לאיש אחר.